תתעוררו, תפתחו את העיניים, אל תגידו שמחר לי זה לא יקרה, כי גם אני אמרתי לי שזה לא יקרה וזה קרה. ניהלו מלחמה כושלת, אם זה מבחינה צבאית ואם זה מבחינה מדינית, ויש פה מישהו שצריך לתת את הדין. לא יכולים לעבור על הנושא הזה בשתיקה. כן, אודי סגל כתבנו המדיני, ואחד הדברים שמדגישים את הדרך שבה התנהלה המלחמה הזו הוא התקיפה הלא יעילה מהאוויר של המנהרות. כן, דני, כשמבקר המדינה מדבר על היעדר אסטרטגיה ופערי מודיעין בכל הקשור למנהרות ודרך הטיפול בהן, הוא מדבר למשל על זה. כך חמאס בנה את מערך המנהרות שלו. 2-3 קילומטרים מגדר הגבול שלנו נחפרת מנהרה מתחת לבית או מבנה, זה הפיר המנהלי. המנהרה מתחילה בצורת זיגזג כדי למנוע קריסה או עדף, ואז חוצה את הגדר לתוך השטח שלנו, שטח ישראל, ואז מתפצלת לכמה כיוונים. הבעיה היא שתוך כדי החפירה, עדיין בשטח של עזה, המנהרה גם מתפצלת למספר כיוונים, ומגיעה עד למתחת בתים לכאורה תמימים, אלו הם הפירים המבצעיים, דרכם ייכנסו מחבלי החמאס. הבעיה היא שהמודיעין יודע בדרך כלל איפה מתחילות החפירות. כאן, בנקודה, בפיר המנהלי, כי סביבן יש פעילות רבה, חפירות, חול וכאלה. אבל במבצע צוק איתן לא ידענו איכן היא מתפצלת ואיפה ממוקמות הכניסות האחרות, המבצעיות למנהרה. לפני שהוחלט על פעולה קרקעית, בניסיון לפגוע במנהרות, חיל האוויר מפציץ את הכניסה הראשית של המנהרה. כי זה מה שהיה ידוע, מבחינה מודיעינית. אז התברר שהפגיעה בנקודה הזאת לא הרסה את המנהרה, כי עדיין אפשר להיכנס מכל אחד מהפירים האחרים, המבצעיים. כשהוחלט בסוף להיכנס קרקעית לטפל במנהרות, הכוחות מגיעים לנקודת ההפצצה ונאלצים לעבוד שם ימים ארוכים, לפעמים תחת אש כבדה, עם כלים כבדים, כדי לפנות את ההריסות ולחפש את הפירים האחרים דרכם נכנסים המחבלים. לכן היומיים שלושה שהבטיחו שיקח לטפל בכל מנהרה נמשכו יותר משבועיים. אם רצו ותכננו לפעול קרקעית נגד המנהרות, ברור שההפצצות האוויריות היו מיותרות ומזיקות. דוח מלחמה. אין כמעט גורם אחד שהיה מעורב במבצע צוק איתן שלא זוכה לביקורת חריפה ממבקר המדינה על תפקודו. ראש הממשלה, שר הביטחון, חברי הקבינט וצהל. צהל אינו חסין מביקורת על מערכת צוק איתן. נתניהו ויעלון לא בחנו חלופות מדיניות לפני שיצאו למלחמה, הסתירו מידע מהקבינט ולא ייחסו חשיבות למנהרות חמאס. הקבינט בצוק איתן היה גרוע וחסר האחריות שהכרתי. שטחי, פוליטי ופופוליסטי. שלום לכם וערב טוב. מלחמה אחר מלחמה, מבצע אחר מבצע, ועדת חקירה אחת אחרי השנייה, אבל המסקנה לא משתנה. מדינת ישראל לא נערכת כראוי למלחמה, וגם כאשר זו פורצת, קברניטיה מתקשים לנהל אותה כראוי. זהו יום קשה למקבלי ההחלטות בצוק איתן לצהל, אבל ודאי קשה שבעתיים ל-75 המשפחות השכולות שלא המשיכו בחיים כסדרן. כן, ולעיקרי הדוח, ואנחנו שוב איתך, אלון בן דוד, פרשננו. בואו ננסה ללכת להתחלה של הדוח הזה ולנסות להבין אם צריך לשים את האצבע, איפה הייתה הבעיה העיקרית בהתמודדות עם איום המנהרות. התרגום של הצבא שמדובר אכן באיום ברמה האסטרטגית. כל הדוח כולו נבנה על האמירה הזאת של ראש הממשלה מ-2013. המנהרות הם איום אסטרטגי, אגב צריך להגיד, בעזה יש לא מעט איומים אחרים. רקטות שמגיעות לנטבג, טילי נונטט, מטוסים ללא טייס. המנהרות, החליט המבקר, זה האיום האסטרטגי. צהל הבין שזה איום אסטרטגי, אבל הוא התנהל איתו כמו איום טקטי. מאז צוק איתן, אנחנו משקיעים המון. מדינת ישראל משקיעה המון, 2.5 מיליארד שקל בתקופה מאז צוק איתן. השנה נשקיע עוד מיליארד שקל במענה למנהרות. להגיד לך שזה פותר לנו את הבעיה, זה לא פותר לנו את הבעיה. המבקר נורא שמח על כך שהרמטכ"ל גדי איזנקוט הכריז על עזה מדינת יעד מודיעיני וחילק את הסמכויות בין אגף המודיעין לבין השב"כ. ועדיין, גם אחרי שחילק את הסמכויות האלה, אין לנו מודיעין הרבה יותר טוב על המנהרות. תראה, מדוח המבקר עולה שאפשר היה למנוע את המלחמה הזו, ואז אתה שואל את עצמך, איך בכל זאת נגררנו לזה? אז בעיניי זו אחת הנקודות המהותיות בדוח. שר הביטחון מודע למצוקה הכלכלית בעזה ולהשלכות החמורות שיכולות להיות בה, אין דיון בנושא הזה. בשלב מסוים נציגת המועצה לביטחון לאומי יושבת בישיבת הקבינט, מעלה את הרעיון להציע חלופה מדינית, ראש הממשלה מגיב לה בתנועת יד כזאת, והיא
מדלגת לנושא הבא, ובעצם מדינת ישראל לא מנהלת דיון בשאלה אם אפשר לעשות משהו חוץ ממלחמה, ועד היום צריך להגיד, עד היום מדינת ישראל לא קבעה לעצמה מה היעדים האסטרטגיים שלנו בעזה. יש היום כן תוכניות להתמודדות עם המנהרות? יש תוכניות, הצבא היום מוכן טוב יותר מבחינת האימון, מבחינת האמצעים, אין לו עדיין מענה מלא.